מה הקשר בין התערבות בשפה ובקריאה לבין חג הסוכות? אז ככה, בסוכות אנחנו רואים שבעצם כל דבר בחיים הוא ארעי, הוא זמני, הוא חולף, בדיוק כמו הבית שלנו שאנחנו יוצאים לבית ארעי שהוא הסוכה, וגם בידע שלנו על קריאה, על שפה, אנחנו תמיד צריכות לזכור שמה שידענו פעם זה לא מה שיודעים היום, הידע משתנה, מתקדם, ארעי וחולף, ולכן חשוב מאוד תמיד להתעדכן ולדעת איך ניתן לעזור יותר ויותר טוב לילדים שמגיעים אלינו, ואני אתן לך שתי דוגמאות פרקטיות. דוגמה אחת מתחום הקריאה. פעם חשבו שכדי לעבוד על קריאה צריך לעבוד על מודעות פונולוגית של זיהוי הפונמה הפותחת. למשל, קלמר מתחיל ב-ק. היום אנחנו יודעים שהידע הזה היה נכון, אבל לאנגלית ובעברית אנחנו מחליפים את הידע הזה בידע חדש, בידע עדכני שמצא שהצירוף הוא יחידה אחת ובלתי נפרדת, ולכן המילה קלמר מתחילה ב-ק. אוקיי, והדוגמה השנייה היא מהתחום של אוצר מילים. כשאני יצאתי לשטח כקלינאי תקשורת, מתחילה בעצם דיברו על אוצר מילים כעל רשימה משעממת של המון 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 מילים שהיא לא מעניינת, גם את המחקר הזה לא מאוד מאוד עניין בעבר. היום אנחנו יודעים להגיד שאוצר מילים זה אחד מהתחומים הכי משמעותיים, תשתיתיים, בסיסיים. על אוצר מילים מתפתחת היכולת הדקדוקית, ואוצר מילים הוא המנבא החזק ביותר ליכולת דקדוקית בשפות שונות, המנבא החזק ביותר להבנת הנקרא בשפות שונות. הוא מה שעליו מתפתחות קטגוריות שאנחנו כל כך הרבה אוהבות לעבוד עליהן, קטגוריות סמנטיות של קבוצות, קטגוריות מורפולוגיות, שורש, תבנית. אוצר מילים בעצם זו התשתית לשפה, ולכן כל שיעור שפה או טיפול שפה חייב בעצם לכלול התייחסות והתקדמות שיטתית באוצר המילים. אז אני מזמינה אותך תמיד ככה לבדוק ולחשוד בידע שלנו, האם יש ידע חדש יותר, מתקדם יותר, שעוזר לנו לעזור לילדים שמגיעים אלינו ולהראות תוצאות גבוהות יותר, מהירות יותר, לאור הידע שהתחלף והתחדש.